בסוף שנת 1984, בתערוכת קלן בגרמניה, הוטלה הפצצה. זו ששינתה את עולם אופנועי הספורט בפרט ואת עולם האופנועים בכלל. סוזוקי גילתה לכולם מה יהיה בעתיד והציגה את האופנוע הראשון שהיה, נראה, נשמע והתנהג כמו אופנוע מרוצים. כזה שיצא מהמסלול ישר לכביש הציבורי וכמעט בלי שינויים. GSX-R 750 היה שמו של הדגם, והוא היה לפריצת דרך ועליית מדרגה משמעותית לתעשיית האופנועים הבינלאומי. שלום, ברוכים הבאים לפודקאסט עולם האופנועים עם קרובי. אני תומר ברם, המכונה קרובי, והפרק שלפניכם מבוסס על פוסט שפורסם בעבר באתר שלי, הקרובלוג, קרובי.net. אתם מוזמנים לבקר. ה-GSX-R 750 כונה ג'יקסר באמריקאית מדוברת, R750 בעגה הישראלית או רק R. בקיצור, היה אופנוע מהפכני לאותה תקופה, לא פחות. היו לו 106 כוחות סוס, הוא שקל 179 קילו, שהיו מאוד נמוכים במונחים של אז ועדיין לא רעים גם היום. הוא התגאה בזווית הטיה פוטנציאלית של 55 מעלות, זוג דיסקים מלפנים ושלדת הריסה עם קורות אלומיניום, הראשון בייצור סדרתי עם שלדה כזו מאז מלחמת העולם השנייה. סוזוקי הציע גם קיטים לרכישה בנפרד לשימוש במרוצים. הקיטים האלו העלו את ההספק ל-130 כוחות סוס ובכך חשפו את פוטנציאל השיפורים של הכלי והיכולת להתאים אותו בקלות יחסית למרוצים. ה-R צויד בגלגלי 18 אינץ' מלפנים ומאחור ובמעטפת אווירודינמית, פרינג, שנראתה כאילו נלקחה ישירות מאופנועי המפעל של סוזוקי בסדרת מרוצי הפורמולה 1 דאז. זו הייתה ליגת מרוצים שבה התחרו אופנועי 750 סמ"ק, וזו שהוחלפה בהמשך על ידי אליפות הסופרבייק העולמית. אבל יותר מכך, ה-R שאב השראה בעיקר מה-GS1000R, איתו התחרתה סוזוקי באליפות העולם במרוצי אנדורנס, סיבולת. למעשה, הג'יקסר 750, שנשלח לכבישים הציבוריים ברחבי העולם כשהוא יצא מקו הייצור הסדרתי, הוצב באופן כמעט זהה ל-GS1000R, זהה לאופנוע מרוצי האנדורנס של סוזוקי. טצומי אישי, וואו, אני הולך לעבוד קשה בפרק הזה עם השמות היפנים, הוא היה המעצב הראשי של סוזוקי באותה תקופה, והוא אמר על הליך העיצוב של ה-R, התבקשתי לקחת כמה שיותר מאפיינים עיצוביים מה-GS1000R ששימש את סוזוקי במרוצים, ולהתאים אותם לדגם החדש שיועד לכביש הציבורי. הירושי פוג'יארה, שהיה אחראי בסוזוקי על המתווה הבסיסי של הדגם הראשון, מספר שמחלקת המחקר ופיתוח של היצרנית הייתה כולה בהתרגשות גדולה כשהם יצאו לדרך. זה היה אופנוע סופר ספורט טהור, הראשון של החברה בנפח 750 סמ"ק. בנוסף, הוא היה אמור להיות עם שלדת אלומיניום שתבטיח לו משקל קל באופן קיצוני וחסר תקדים, עם עמידות גבוהה לכוחות פיתול. לא היה לנו באמת מתחרים שם בחוץ, מלבד מכונות המרוצים של קבוצות המפעלים. ואכן, במבט לאחור, ה-R750 הגיע כשהוא קל באופן מהותי מהמתחרים. הוא היה עם משקל של אופנועי קטגוריות ה-400 סמ"ק דאז. איסמו אוקמוטו, המהנדס הראשי שאחראי היה על המנוע, אמר, ידענו שהמטרה ששמנו לעצמנו, ליצור את האופנוע בעל יחס ההספק משקל הטוב ביותר, יגרום לכך שנגיע להספק שההתמודדות איתו בבניית שער האופנוע תהיה לאתגר של ממש. מי שידע לקרוא את דפי הנתונים שחילקה סוזוקי במהלך ההשקה אז בגרמניה, הבין את פוטנציאל הטירוף שמגולם בכלי. קרבורטורים מסוג מגופה שטוחה, 2 גלי זיזים עליונים, DOHC, קו אדום ב-11,000 סלד עם אגזוז 4-1 שבטח יפיק יללה מצמררת. מד סלד שמתחיל ב-3,000 סלד, עם משקל נמוך והספק גבוה. אלו נתונים שהיו יותר מהכל קרובים לנתוני אופנועי מסלול. האופנוע לא היה דומה בכלל לדינוזאורים הכבדים והמסורבלים ששיווקו שאר היצרנים, קטגוריה שהם חשבו שהיא אופנועי ספורט. האופנוע הזה היה יכול לשגע כל רוכב עם יד שקלה על הגז, כל רוכב שחובב וויליז, כל חובב מהירות על 2 גלגלים. אופנוע שהוא עצמו חוליגן אמיתי.
ידע רב הוטמן בתוך ההר, ולא מעט טכנולוגיה, אבל המחיר שלו, למרות שהוא לא היה זול, עדיין היה מושג ואפשרי. בעיתונאות הרכב הדו-גלגלי הוא כונה בחיבה, The People Sport Bike, אופנוע הספורט העממי. וזה ככל הנראה היה הייחוד שלו על פני המתחרים מיפן ומאירופה. הוא היה הראשון שהביא ביצועים של אופנוע מסלול לציבור, חזק, מהיר, עם מינימום אלקטרוניקה, מנוע מעולה ובעיקר אמין, שהיה נתון בתוך שלדה טובה. אופנוע שאפשר לראשונה להרגיש כמו כוכב גרנד פרי, רפליקה אמיתית עם ספוג סביב לוח השעונים במקום פלסטיק, לחיסכון במשקל, עם עיצוב ומראה של מכונת קרב שהגיעה מסדנת מרוצים מקצועית. עכשיו, זה לא שלא היו בעשורים שקדמו ל-GSX-R 750 אופנועים בעלי מעטפת, פרינג, עשויים פיברגלס או פלסטיק. זה לא שלא היו אופנועים בעלי הספק גבוה או אופנועים בעלי יכולת ספורטיביות מכובדות. היו. זה השילוב, לראשונה באופנוע סדרתי, שבא לידי ביטוי במשקל נמוך במיוחד, ומכאן יכולות דינמיות תואמות, שהרוכבים לא הכירו מחוץ למסלול. וזה, יחד עם הספק מנוע ראוי לשמו שהופק מ-750 סמ"ק בלבד, ולוק של אופנוע מרוצים לכל דבר ועניין, כולל שני הפנסים שהיו מזוהים כל כך עם מרוצי הסיבולת הפופולריים אז. יחלפו לפחות עוד 7 שנים עד שיצרנית יפנית אחרת, הפעם תהיה זאת הונדה, שתצליח לשחזר את עוצמת השינוי והמהפכניות שהביא איתו ה-GSX-R 750 של סוזוקי, והיא תעשה זאת באותו הפורמט שנקבע ב-84. עם מנוע חזק בתוך אופנוע קל, הונדה תקרא לדגם הזה CBR 900 RR Fireblade. הצלחתו של ה-R של סוזוקי על המסלול, למרות שהיה אופנוע מרוצים ראשון בייצור סדרתי לכביש הציבורי, דווקא לא הייתה כל כך מיידית. ההישגים במרוצים לא טעמו את ההצלחה הרבה לה הוא זכה בשווקים ובמחירות ברחבי העולם. נכון, הוא אמנם ניצח את מרוץ הסיבולת בלמאנס, בו השתתף בפעם הראשונה ב-85, הוא ניצח את הבולדור, 24 השעות, ואת קטגוריית הפרודקשן 750 באימן, ונכון, קווין שוונץ סיים איתו במקום השני בסבב הדייטונה 200 בסופרבייק האמריקאית, בפעם הראשונה שהוא התחרה איתו, אבל ההצלחה של ממש עם תארי אליפות, זה הגיע רק בשנת 87, כשסוזוקי זכתה בתואר אליפות העולם באנדורנס, הישג שהיא חזרה עליו גם שנה אחר כך ב-88. שנה אחרי שהושק בתערוכה בגרמניה, נכנס הדגם לייצור סדרתי ב-1985, והשיווק שלו החל ממרץ באותה שנה ביפן ובאירופה בלבד, תחת קוד הדגם GSX-R 750F. רוב הישראלים, מלבד 3 שהצליחו לבצע יבוא אישי לדגם 85, נאלצו לחכות יחד עם האמריקאים לשנה נוספת, עד שיזכו לרכוב ולהבין על מה כל הרעש והמהומה. האמריקאים אגב יקבלו אותו ואת אחיו החדש שהושק באותה שנה, ה-GSX-R 1100, בזרועות פתוחות. בארץ הקודש הסתפקו הרוכבים בשלב הראשון בגרסת ה-750 סמ"ק בלבד. ב-1986 דגם ה-GSX-R 750G היה זה שיובא ארצה באופן רשמי על ידי היבואנית החדשה של סוזוקי לישראל, עופר אבניר. היה זה דגם מעט משודרג לעומת דגם 85 הראשון שהוצג. לדגם ה-G של 86 הייתה זרוע אחורית ארוכה יותר ב-2.5 סנטימטר, לטובת יציבות. היה לו חרב תחתונה לפרינג שהשתפלה קדימה במקום זו הקודמת שנמתחה לאחור, ועם בואו ארצה של ה-R, הוקמה, הלכה למעשה, אופנוענות הכביש הישראלית. בטורו של טל שביט, זיכרונו לברכה, שכתב ב-2005 במסגרת פרויקט 20 שנה ל-R שפורסם במגזין פולגז, הוא מספר על הגעת הדגם הראשון לארץ הקודש. כל אופנועי הספורט האחרים הפכו להיות נחלת העבר מהרגע בו נחת כאן ה-R. בדיוק כפי שהכבישים האחרים הפכו להיות נחלת העבר מהרגע שבו גילינו את כביש ארד, שתפקידו בהתפתחות רכיבת הספורט הישראלית שזור וצמוד לתהליך ההשתלטות של ה-R
על פלח השוק שלמעשה יצר במו גלגליו. ערד וההר, הכביש והאופנוע, כנופיות הם היו יורדים לשם על טהרת הערים, כל שבת כמו שעון, חוזרים בדרך כלל עם נוכחות פחותה מ100%. אין עוד אופנוע ששינה כל כך הרבה אצלנו, לטוב ולרע. אין עוד אופנוע שהשפיע עלינו בצורה כל כך עמוקה. אפילו האות R בשם הפכה להיות נחלת הכלל, והיום אין אופנוע ספורט יפני שאינו משתמש בה. לפעמים יותר מפעם אחת. הגנים שלו נמצאים כיום בכל מקום, גם כאשר אין קשר משפחתי ישיר. ה-R הוליד את ה-R1000, אבל גם את ה-R1, ואת ה-CBR 1000RR, ואת ה-ZX 10R. ה-R ואני. כשהגיע לארץ ה-R בשנת 1986, אני הייתי ילד פתח תקוואי, שבעיקר התעסק ברכיבת אופניים וגלישת סקייטבורד. אך כשדוד שלי מוישיק החליף את האופנוע שלו ב-GSX-R 750 שנת 86, חדש לחלוטין בצבעי אדום שחור, והגיע מתל אביב להשוויץ באופנוע החדש, ההתלהבות שלי הייתה פסיעה. עם מכנסיים קצרים וסנדלים הוא לקח אותי לסיבוב בכביש שמוביל לבריכת הספורטן בפתח תקווה, בין השדות והפרדסים. היום זהו כביש הגישה העמוס בכניסה לשכונת אם המושבות. דוד שלי עשה זאת מבלי לדעת שהותקנה שם אחת ממצלמות המהירות הראשונות בארץ. המצלמה הזאת תתעד אותנו ואת ההר בתמונת הרכיבה הראשונה עבורו על האופנוע החדש, סוגר 120 קמ"ש מרגשים ומלאי אדרנלין. בין הילדים שהתקבצו אחוזי קינה סביבנו בשכונה, ירדתי כשאני רועד מהתרגשות. ממש כך, לא כתיאור ציורי, מהמושב האחורי של האופנוע. במבט לאחור זו הייתה ככל הנראה הנקודה בה הוטמן בי זרע הרכיבה והאופנוענות. שנה לאחר מכן כבר התחפשתי בפורים לאופנוען. בגיל 16 הייתי שותף עם עוד 3 חברים בקטנוע, אני חושב שזה היה פיאג'ו C, שרכשנו ב-500 שקלים משכן חסר אחריות שמכר לנו. עם הקטנוע החבוט הזה יצאנו לרכיבה בשבילי הפרדסים שמסביב. עם הקטנוע הזה למדתי את חשיבות ציוד המגן, כשהחלקתי והתגרדתי בצורה די מרושעת על שביל קורקר לבן כשאני לובש גופיה. בגיל 22, 12 שנים מאז אותה רכיבה מפוצצת חושים על ה-R של דוד שלי, הבשיל אותו זרע פורענות לכדי הוצאת רישיון וקניית אופנוע משל עצמי. התחלתי עם מספר אופנועי 500 סמ"ק, עליתי ל-600 ו-1200 סמ"ק, עברתי לסופר מוטו ואז לשטח ואז חזרה לכביש, התחרתי במרוצי סופר מוטו, רלי ואנדורו, אבל תמיד נותרה לי פינה חמה, רומנטית ונוסטלגית לאופנועי ספורט מהתקופה ההיא. יחלפו 30 שנים מאותו סיבוב על מושב ההר עד שאסגור את המעגל בנובמבר 2016 וארכוש לעצמי GSX-R 750 מדגם 86. זה היה אופנוע שעלה לכביש בנובמבר 86, השנה בה הורכבתי לראשונה על מושבו של ההר. אופנוע הספנות שרכשתי היה לקלאסיקה אמיתית, אופנוע מהשנתון שהוא הכי חשוב לאופנוענות הספורט כביש הישראלית. נקודת ציון היסטורית בעולם האופנועים הבינלאומי, וגם נקודת ציון חשובה עבורי באופן אישי. אני תומר ברם, קרובי, וזה היה עוד פרק בעולם האופנועים עם קרובי. אשמח אם תדרגו את הפודקאסט במידה ואהבתם, וגם אם תגיבו לתוכן הפרק או בדפים שלי ברשתות החברתיות ותספרו מה חשבתם עליו. תודה ונתראה בפעם הבאה.